דוקטור אמד אז נוגע אליו מקצועו. אה, רבותיי, אנחנו עוסקים בביואטיקה מעשית. ההבדל בין ביואטיקה תיאורטית לביואטיקה מעשית, שכשאנחנו עוברים לעולם המעשה, יש דם, שפיר ושיליה. אז ראשית, אני רוצה להודות לכם שאתם מאזינים לנו. שבאתם להשתתף, ולדוקטור סיגל עוד פעם, שמיקד אותי לעניין מה ההשפעה של פסק הדין דובס לחקיקה או להלכה למעשה בארץ ישראל. ראשית צריך לומר, בהמשך להרצאה שראינו מקודם, שלא ידעתי שהוא ידבר על זה, הוא לקח לי חלקים נרחבים בפילוסופיה, אבל זה טבעה של עניין שצריך להתרחס ואני אתייחס אליה. הוא שפסק הדין דובס הכריע בשתי נקודות אחת מהן הזכיר קצת יעקב, נקודה הראשונה שהוא הכריע זו הכרעה שממילה משו... מסוימת בחוקה שנקרא פרידום או ליברטי זה היבריס מצד בית המשפט לנקוט באקטיביזם של פרשנות ככל העולה על רוחו. וצריך להזכיר שהשופט אליטו שכתב את עיקר פסק הדין, הצטרפו אליו לכל פסק הדין שלושה שופטים נוספים, השופט קבנו הצטרף אליו רק לעניין של ביטול רוב, וגם היושב ראש של בית המשפט העליון, נשיא בית המשפט העליון, כפי שאנחנו מכנים אותו. לא הצטרפו לשאר החלקים. נקודה נוספת שהשופט אליטו מתייחס אליה, היא הנקודה בטבלה שמונחת פה לפניכם, שהיא מתמצתת את הוויכוח האמריקאי, אבל יותר מזה, שתי נקודות של המתודות בפילוסופיה הביואטית בנוגע להעפלות. בגדול, לכל... טבלה פה יש פרטים משלה, מדברים ב-pro-life או pro-choice. ה-pro-choice מדבר על כך שאין מניעה להתיר הפלות גם כאשר מוסכם שהעובר יצור אנושי לכל דבר. זו העמדה, הפילוסופיה הפמיניסטית, ואם ניתנה דוגמה שמדגמת את ג'ודי תומפסון במשל הכנר, הרי שאחת הקושיות העיקריות, או שתי קושיות עיקריות בדברים שרוזנברג מלפני כן לא הזכיר והן אקוטיות, ואליהן מתייחס גם כן דובס, שהכנר חובר ללא ידיעתה והסכמתה של האישה, בעוד שגררו אותה כשהיא באמצע קונצרט נרדמה וחיברו אליה את הצינורות. במשפט הפלילי זה נקרא דאבל אפקט, ובדאבל אפקט, כשאנחנו מתייחסים למשל לתאומים סיאמיים, אז אחד אני מחליט לנתק ואת השני להחיות מטעמים שהוא נספח אליו. אבל אומר השופט אליטו מפורש לדבר הזה ההיריון הזה שונה מן הסיטואציה המדוברת משום שהיריון בדרך כלל ועוד מעט נתכנס למה שדנה אמרה דנה פוגאץ' כן ההיריון הזה נכנס בדרך כלל בהסכמה ובשיתוף פעולה של האישה זה אחת הקושיות על תומסון נושא האונס הוא ודאי צריך להיות מטופל בדברים שמיד אומר עליהם. אבל לכן מוכה התיאוריה הפמיניסטית של תומפסון בנקודה הזאת, כי זה מרצון, ואם אנחנו מדברים כאשר יש סיטואציות שלא מרצון, אונס וכדומה, ההתייחסות אליה היא אחרת לחלוטין. בדאבל אפקט לא דומה לעניין הזה. מה מתרס את תומפסון? שמענו את רוזנברג? הוא הנושא שבדרך כלל אתה ממית אחד על חשבון האחר. זה לא מדובר על העובר, לעובר, תכף נתייחס לזה, יש זכויות מוסריות, אקטואליות, מטאפיזיות. והשופט אליטו שהוא מכריע פה, אז הוא לא מכריע רק בנושא של החוקה, הוא גם אומר לנו שבין הפרו-צוייס לפרו-לייף, המתודה הנכונה לניתוח ההיריון, צדק של הריון, הוא הטבלה של הפרו-לייף. Okay? ובפרו לייף יש בעיה, מכיוון שבפרו לייף יש לנו את מספר אחד כפי שאתם רואים, שזה עמדה בגדול של הכנסייה הקתולית, שהפרו לייף אין שום הפלה, ויש את העמדה מספר שתיים, שהיא עמדת הביניים, כן, שעליה התלבש, זה... רואים את זה ברור או שאפשר להגדיל את זה? אז בואו נגדיל את זה, מה? ‫תראי את זה מפה. ‫גם אצלי זה לא ברור. ‫אז יש לכם את מספר 2. שיטה שנייה, זכות... ‫השיטה הראשונה אומרת, ‫העובר הוא אדם לכל דבר ועניין, ‫הפלה פעולה אסורה משום שהיא מסיימת חיים של חפים מפשע. ‫אין הפלה. ‫מדוע? כי אנחנו פרו-לייף. ‫השיטה השנייה, שהיא שיטת הביניים, ‫זכות האישה להפלה, ‫אולם לא בכל הנסיבות. ‫בשיטה הזאת, קודם כול, ‫יש זכות ההפלה. אבל תלוי באיזה נסיבות. בשיטה הזאת, אם תרצו המשפט העברי וכדומה, קיימות מגוון דעות לגבי ההגבלות שיש להטיל על ההפלות. המגבלות תלויות בשאלה של תפיסת מעמד העובר בשלב ההיריון. אחת מהדעות עובדה, הובעה באמת בפסק דין רוב ווייד, מדובר בחיים פוטנציאליים, הוא אומר, מצויים בתהליך הבשלה, והוא מתיר בשליש הראשון מגביל תנאים בשליש האמצעי ואוסר כמעט לחלוטין בשליש השלישי. ופה שואל השופט אליטו, מה קרה? אם אתה מתיר הפלות, וצריך להבין את הרקע, סליחה, לפני שאני מתקדם, מגיע אחרי רו, מגיע קייסי, פסק הדין קייסי, וקייסי מתיר את הרצועה בכלל לכך שיש הפלות כמעט בלתי מוגבלות לחלוטין, כן, גם בשליש השלישי. ועל זה אומר אליטו, השופט אליטו, רבותיי, ברור שאתם באים ומחוקקים חקיקה שיפוטית, מה שאנחנו מכנים, אקטיביזם שיפוטי, זה היבריס. ההיבריס העביר אתכם לשפוט. ומה עונה לו המיעוט, שלושת השופטים המיעוטים? מה שהשתנה הוא סך הכל המציאות שאתם שמרנים ואתם יש לכם רוב כרגע בבית המשפט. עם כל הכבוד זה לא טענה. הוא שואל מה, הוא, מה מעמדו של העובר? למה אתה מבדיל בין השליש השלי, הראשון לשליש השני לשליש השלישי? על סמך מה? על סמך אלו נתונים. ותראה מה קרה בקייסי הלאה, איך זה הובא. וצריך להעביר חד משמעית שאנחנו דוגלים בעניין של השיטה זכות על גופה, אין חולק בעניין הזה. אבל פה טוען השופט אליטו טענה מוסרית, לא מדובר פה בזכות רגילה של האישה על גופה, אלא אנחנו צריכים להתמודד עם מצב שבגופה של האישה יש חיים נוספים. אם הם נכנסו באונס צריך לתת פתרון לאונס, אם הם מחוץ לנישואים צריך לתת פתרון מחוץ לנישואים, והוא אומר במפורש בפסק הדין כן? שהוא לא מדבר על זכויות נוספות. לא של הלהט"בים, ולא של זכויות נישואים, ולא של שום דבר אחר, אין לה השלכה. ופה הנקודה שאני רוצה להודות לדנה, שהיא באמת העירה לנו נקודות רבות, אבל שתי נקודות מרכזיות. האחת זו, שכאשר מדברים על חוקה, אז העבדים לא קבעו את החוקה על שחרורם. מי ש... קבע את החוקה על שחורם זה האדונים. הנשים לא היו מעורבות פה בעניין, ויש באמת לערב פה נשים בעניין, ולכן אני חושב שבוועדות שיושבות בהפסקת הריון צריך לשבת נשים. זה דבר אחד. לא רק מבחינת הצניעות שבעניין, אלא מבחינת ההבנה של העניין. שניים, עוררה את הנקודה האם אפשר לקיים מנגנון, וזה בכנות גדולה בפילוסופיה פמיניסטית ויאמר לזכותה של דנה שהיא העלתה את זה, את הבידוד הנקודה, כיוון, טענה, תקני אותי אם אני טועה, כיוון שאנחנו לא יכולים לבודד את האידיאולוגיה הפמיניסטית או ההקשרים שלהם על ידי הקמת מוסד או תקנון להפלות במצוקה של אונס וכדומה, יש לזה הקשרים רחבים אז לכן, נכון, אז אנחנו צריכים לכונן דבר גדול, אני קורא לזה כשל, מדוע? מכיוון שמה שקורה הוא שאם אנחנו לא לוקחים את פרו לייף אלא דנים רק בפרו צ'וייס אנחנו שופכים את התינוק עם האמא או את האמא עם התינוק את הנושא, הטרגדיה הזו של ההפלה זהו משבר שבו צריך לבודד אותו ולטפל בו בהקשרים אחרים לגמרי מאשר כל שאלות הפריון וכל שאלות החיים ובכלל גם לא בטוח של, עם הפסקת החיים סוף החיים נקבעים לפי המוח או לפי הלב כאשר היה בזה מחלוקת גם ברבנות הראשית אז וואו קראתי לך פרופסור מגיע לי עוד חמש דקות לעצם <ancestors> העניין כן אני גם עונה על שאלות אז חסכתי אז, אז, אז ממילא האם המדע משתנה ועוד מעט אולי נספיק אם ייתנו לי עוד דקה איך שלפעמים החקיקה שלנו במדינת ישראל אפילו בענייני עונשים ורצח משתנה בעקבות המדע ההגדרה של האדם למשל ב-308 בחוק העונשין השתנתה ב-1999 בהגדרה מיהו האדם ומה קרה לפני 1999? האומן ספניאס השתנה הוא הולך על רגל אחת לא על שתיים אז כשאתה מדבר על עבירות הריגה ועל עבירות רצח ואתה משנה אותו רק ב-1999 ומגדיר מיהו האדם כן? והנימוקים שלך בהצעת החוק שהשתנה המדע בעניין הזה, אז אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו היטב. מה שעשה בית המשפט העליון בדובס, לעניות דעתי, מלבד ההכרעה של פרו-צ'וייס, פרו-לייף, שהמתודה שלפיה צריך ללכת הוא לפי פרו-לייף. בתוך הפרו-לייף הזה באה הסכמה של שניים כן, שהיא העמדה הביניימית, כן? אומר השופט, אומרים השופטים רוב הרכב ארבעה מול שלושה בעניין הזה, אתה צריך לנימוקים כבדי משקל מוסריים להגדיר את הטרמסטרים, מה ההבדל בין הטרמסטרים השונים של העובר, כן? כאשר אתה בא לחוקק אותו. אני רוצה לומר שבית המשפט פה החזיר, שם מעשה, רול סיליאני, שהולך בעקבות הפילוסוף הליברלי החשוב ג'ון רולס, כן, ולכן אני קורא לכותרת פה צדק של הריון, כאשר הוא מחזיר את ההכרעות בעניינים המוסריים לפריפריה. בעשורים האחרונים אירע בהגות הליברלית התפתחות חשובה שבמרכז ההתפתחות הזו, כמובן זה ג'ון רולס, פרסם בשנת 1971 את ספרו תיאוריה של צדק, לאחר מכן את הספר צדק כהוגנות. ספר כתוב במסור, במסורת של הגות של תיאוריה פוליטית, הוא יוצא מנקודת הנחה של טבע האדם המסור, שיש בה מוסר, הוא רואה את בני אדם כיצורים רציונליים והצורך של בני אדם בטובים ראשוניים, התיאוריה של צדק מהווה חלופה לתיאוריה של התועלתנות, הוא בדרך של הפעלת תורת הבחירה הרציונלית מאחורי מסך הבערות התיאוריה הפוליטית של הליברליזם יוצאת מהנחת יסוד לפיה קיימות דרכים רבות ומגוונות של קיום אנושי לפיכך הליברליזם שהוא מציע הוא משתית אותה על הבחנה חדה לבין מרכז לבין פריפריה מצד אחד הוא אומר המרכז ההכרעות שלו המרכז לעניין זה זה המוסדות בתי המשפט וכדומה ההכרעה שלהם צריכה להיות רזה וצרה בענייני מוסר בדמוקרטיה ליברלית פלורליסטית ההכרעה צריכה להימסר לכל מקום ומקום לפי המקום שבו ידונו האזרחים וייצרו אמנה עוד דבר וכאן בית המשפט בא ומוריד את זה לפריפריה בוא, לא אספיק בעניין זהות העובר אומר ג'ון רולס כאשר יש משבר ואתה צריך לנהל אותו, יש צדק חלוקתי. בחברה בכלל צריכה להיות אמנה, והאמנה החברתית שהיא בחלוקת הצד... המשאבים החברתיים, הוא אומר, יש אמנה שנחרטת בין החברה והיא צריכה להיות מבוססת על מתודה של שלוש נקודות. נקודה אחת, לכל אדם זכות שווה למערכת כוללת של חירויות בסיסיות. שניים, שוויון הזדמנויות וחלוקה שוויונית, שלוש, חלוקה לא שוויונית, כאשר אתה עושה אותה, היא מוצדקת אך ורק אם היא מועילה לתועלתו של החלש ביותר בחברה. נקודה בסיסית, כאשר אתה מחלק את אותם משאבים, אתה צריך לקחת בחשבון את הדור העתידי. והדור העתידי שאתה צריך לקחת בחשבון, גם כשאתה לא רואה אותו, אתה צריך להתחשב בו. ואתה צריך, יש משל של החרוב, של אותו אדם, כך יש אגדה, שראה יהודי אחד, יהודי אחר, נוטע חרוב ויש לו פירות, שאל אותו, אתה, מה אתה נוטע? אומר לו, חרוב, מתי הוא ייתן פירות? אמר לו, עוד שבעים שנה. אומר לו, אתה לא תחיה עוד שבעים שנה. אז הוא אמר לו, כשאני באתי לפה ראיתי חרוב ונהניתי ממנו, אני נוטע כרגע שהדור הבא ייהנה ממנו. כאשר אתה מחלק את המשאבים, אומר רולס, אתה צריך לחלק אותם כשאתה לוקח בחשבון את הדור העתידי. העובר שהוא נמצא הוא לא רק דור עתידי שאנחנו לא רואים אותו, הוא יש לו DNA, יש לנו היום מיפוי גנטי, כאשר יש כשל לעובר יש היום גם קריספר, כאשר אתה רואה, ואני לא כל כך מסכים על הנושא של ההפלות למרות על של... הנושא של בדיקות הריון, ראינו בביולו... בביואטיקה המעשית שהצ'יפ הגנטי מגלה הרבה מומים שהם בסבירות גבוהה מאוד והם יכולים להיות באמת בעלי הכרעה בעניין גם הלכתית, גם מעשית, גם משפטית. אז זה דבר שצריך לבחון אותו. אבל עוד דבר אומר רולס, שכאשר אתה צריך להכריע במצב של אי ודאות, אתה לא יודע מה מעמד העובר, אתה עושה הליך של מקסימיניאן. מה זה הליך של מקסימיניאן? אתה בודק את כל האפשרויות הכי גרועות שיש, ואתה בוחר באפשרות הכי פחות גרועה. זאת אומרת שיש לנו נתון של אימא ועובר בפרו לייף, ואנחנו לא יכולים לדעת מה קורה עם העובר או להעדיף את אפשרות של האימא, אנחנו עושים את אותו שיקול מקסימיניאן של רולס, ואנחנו בוחרים את האופציה הפחות גרועה מבין האופציות כולן. במדינת ישראל, החקיקה במדינת ישראל אלינו, קודם כל צריך לדעת שהדיון צריך להיות באמת בנושא, כן, באותו רגע של אמנה שהיא תסכים על הנקודות היסודיות של מעמד העובר. אני טוען שלעובר שלמע... כיוון שהוא דור עתידי, יש לו מעמד, כן, שהוא מוסרי. המעמד המוסרי שלו, הוא לא אומר שהוא בן אדם, הוא לא הומו ספניאס עדיין לא נולד. אבל יש לו מעמד מוסרי אקטואלי ברגע שהחל הפרוסס, ההליך הזה, מאותו רגע שיש הפריה בין הביצית לזרע ויש חלוקה תאית, כן, החל תהליך כשאתה רוצה לעצור את התהליך הזה, אתה צריך הצדקה לעניין הזה. מגוון ההצדקות של זה הן רחבות מאוד. החוק הישראלי, ואני מסיים עוד דקה אחת, כשאנחנו מדברים על החוק הישראלי בעניין ההפלות, אנחנו רואים שיש בפועל דבר אחר מאשר יש בחוק. בפועל, מה שקורה הוא שבחוק ב-313, המצגת פה לא עובדת, בסעיף 313 לחוק העונשין אומר שתוקם ועדה של שלושה, באותה ועדה כבר אמרתי יהיה אישה. כאשר מגיעים במדינת ישראל לשליש השלישי האחרון, דהיינו לשבוע ה-23 או ה-24, יש ועדה עליונה, בחקיקה הראשית אין זכר לוועדה העליונה, מי שהחליט על הוועדה העליונה הזו זה סך הכל חוזר מנכ״ל מ-2007 חוזר המנכ״ל הזה מתווה את אותם נקודות שהוועדה העליונה צריכה לדון בה והוא מתווה עוד וכיוון שאנחנו יודעים שזה לא חוקי הוא כותב חייבת להיות חייבים להיות אותם שלושה בתוך הוועדה של השבעה ופה אני מפנה למאמר של גיל סיגל כן? שהוא תקף פסק דין כן? מאוד חשוב שניתן אבל אחר כך נהפך בבית המשפט העליון, פסק הדין הזה, 1.0.81/21, פלונית נגד שירותי הבריאות הכללית, אה סליחה, פסק הדין שניתן בחיפה, טוב, אפשר להעביר פה את המצגת כשאני אסתכל עליו? מה? זה לא עובד, אוקיי, פסק הדין הזה מדבר על כך שהילוד קבע בן 14 הוא היה, הוא תבע את הרופאים על כך שהם בוועדה העליונה, כן, התא... לא עשו הפלה, כאשר הוועדה של השלושה התירו הפלה, והשופטת שם קבעה שזה שהוא יצא במטר וחמישים סנטימטר זו הולדה בעוולה, רבותיי, טוב, שואל פרופסור גיל סגל בצדק, זו החברה שאנחנו רוצים, שכאשר בבדיקות דנ"א התברר שיש לו עין סגולה ועין ירוקה אז זו הצדקה להפיל 150 סנטימטר אז הוא לא אול סיפרי אבל הוא יכול להכניס סלים לגלל השער בלי בעיה בכלל הוא יכול להצטרף לסרט מטכ"ל אז 150 סנטימטר זה לא הולדה בעוולה פסקה השופט שם שזו הולדה בעוולה פסק הדין הזה נהפך בבית המשפט העליון בפרשת המר שכאשר בפרשיית המר 25 שנה אחרי זייצוב החליטו שיש קדושת החיים העובר, הני, הילד איננו יכול לטעון טוב מותי מחיי ואם אנחנו חושבים מה פתאום בדובס אחרי חמישים שנה באו ופסלו את רוב התשובה היא כמו שבמדינת ישראל לקח בפרוסס להבין שיש קדושה וערך לחיים שאנחנו מתייחסים אליו מוגבלים כן, בכבוד אנחנו יודעים שהחברה שלנו לא שלמה אף אחד מאיתנו איננו מושלם ואם ניתן לחברה לברור את שלמות העובר לאן אנחנו נגיע בכלל בעניין הזה ולכן אני חוזר לתורה שאני מסיים לתורה של רולס עוד נקודה אחת תביד, תביד, תביד. במשרד הבריאות עוד ממש אני מסיים אני רואה פה עינון על הנושא של חוזר המנכ״ל אז צריך לומר אותו חוזר המנכ״ל בוועדה עליונה מחייב הסכמה מדעת של האישה על כך של השיחה שלנו פה של היישוב מה מעמד העובר מדוע בחוק הראשי לא כתוב ההסכמה מדעת גם על מה מעמדו של העובר והוא לא מסביר לאישה כלום קחו ושערו בנפשכם אישה מגיעה לוועדה כן, של השלושה היא מקבלת הסכמה להפלה וחודש אחרי זה היא חוזרת בתשובה היא מקבלת משבר נפשי היא אומרת מה פתאום התרת לי לעשות הפלה בחודש ה-22 בשבוע ה-22 כאשר יש לי בעיה עם זה יש לי בעיה נפשית עם זה אז ההסכמה מדעת שהיא כפי שהיא רחבה בוועדה העליונה היא צריכה להיות גם רחבה בוועדה של השלושה. לסיכום את החוק שלנו אנחנו צריכים באמת שוב לבדוק אותו היטב, לשנות אותו בעניין בפתיחות, בנפש חפצה, בלב רחב, להבין את הנושא הזה של ההיקף הזה של זכויות העובר מול זכויות האישה, לשקול באמת את הזכות הזו שהיא זכות מוקנית לבריאותה של האישה, לנפשה של האישה בהיבטים שונים, אבל בקריטריונים אישיים וללעוג לעניין הזה. תודה רבה.